סגן הנשיא פנס מבטיח היום מעל בימת הכנסת כי עד סוף שנת 2019 תועבר השגרירות האמריקנית לירושלים. קטעים נרחבים מנאומו הוא ייחד לעניין הזה. שהקיינו וכי אמנו והגיינו לזמן הזה. Jerusalem is Israel's capital. And as such, President Trump has directed the State Department to immediately begin preparations to move the United States Embassy from Tel Aviv to Jerusalem. In the weeks ahead, our administration will advance its plan to open the United States Embassy in Jerusalem. And that United States Embassy will open before the end of next year. כן, חבר הכנסת אוחנה, אז יש כבר דדליין עד סוף שנת 2019, אנחנו מקבלים תאריך. ועל זה נאמר שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. כן. כמה זמן חיכינו לאהדה כזאת מהכיוון האמריקאי לשמוע את הנשיא הזה? אגב, שמעתי אותו לפני פחות משנה בכנס באיפק, אומר, תחת דונלד ג'יי טראמפ, אם העולם לא ידע שום דבר אחר, הוא ידע את זה. אמריקה עומדת לצד ישראל. ואני חושב שגם ראינו הדגמה, שביטוי ממשי של הדבר הזה. והוסיף גם כאן, שדונלד קראם יקיים את הבטחתו. וקיים, באותו נאום. וקיים וימשיך, אני מבין, לקיים. עד סוף 2019 אנחנו נראה את השגרירות בירושלים. אני אשמח לבוא ולהיות שותף לחניכה שלה, לחנוכה שלה. באמת נאום מרגש, כמי שנכח שם באולם המליאה. כן. מין דבר כזה שכל כך קיווינו ואיחלנו וחיכינו, והנה סוף סוף הוא מגיע, ואני מקווה שיהיה לזה ביטוי ממשי. מהצד השני של האופוזיציה, ראינו, איך נאמר, חמיצות קלה. כן, לא כולם עמדו דרך אגב, רוב סיעת מרץ לא עמדה בתשואות של נכון, נכון. אגב, אני מזכיר שרוב סיעת מרץ, או אם לא כל סיעת מרץ, וחברי הסיעה המשותפת, וחלק מחברי המחנה הציוני חתומים על מכתב לפני הבחירות שקורא לראש הממשלה להחרים את טראמפ, לא להיפגש עם טראמפ, כן. בגלל דברים שהוא אמר על הגירה המוסלמית ודברים נגד נשים ודברים שהם לא אהבו שם. הנה ראיית הנולד של האופוזיציה, והנה ראיית הנולד של נתניהו ושל מחנה הימין. כן, שמעון ויורם שפטל, אני חייבת לצרף אתכם. אפשר לומר שהממשלה יכולה לנשום לרווחה אחרי תקופה לא פשוטה של קדנציה של אובמה. תראי, זה הרבה מעבר לזה. הוא דיבר על ההיסטוריה, הוא דיבר על הסגסוג והתקומה של עם ישראל. עומד פה אחרי 2000 שנה של חורבן בית המקדש, אדם שמייצג את הקיסר הרומאי, וממש מתרגש, וממש גאה להיות ציוני. אנחנו נמצאים בתקופה היסטורית, זה לא יאמן לראות את הדבר הזה. מי שטיפה מבין את הפרספקטיבה, זה הרבה מעבר לחיפוק, וזה מהרבה מעבר ליחסים. והכי חשוב לומר ביום הזה, שאחרי עשרות שנים שהסבירו לנו וסיפרו לנו, שהעולם יאהב אותנו ויתקרב אלינו רק אם יהיו נסיגות, ורק אם יהיו ויתורים, שזו התוכנית המדינית של השמאל, נתניהו הגדיר את התוכנית המדינית של הימין בעוד, הוא אמר, אחרי 70 שנה שישראל, עם ישראל עבר את השואה והיה חלק מאומות העולם, הגיע הזמן שעם ישראל יעלה לבימת העולם. ואנחנו רואים את זה קורה לנגד עינינו. נס גלוי. כן, בנאומו אמר סגן הנשיא פנס כי ארצות הברית מחויבת לפתרון שתי המדינות וקרא לפלסטינים לחזור לשולחן המסע ומתן. הנה. In announcing his decision on Jerusalem, the president also called, in his words, on all parties to maintain the status quo at Jerusalem's holy sites, including the Temple Mount, also known as the Haram al-Sharif. And he made it clear that we're not taking a position on any final status issues, including the specific boundaries of the Israeli sovereignty in Jerusalem or the resolution of contested borders. And President Trump reaffirmed that if both sides agree, the United States of America will support a two-state solution. כן, יורם, אנחנו רואים את חברי האופוזיציה ככה עומדים ומראים, בזמן שחברי הקואליציה נשארים לשבת. זה רק מראה דבר אחד, או שהם לא יודעים אנגלית, או שהם בחוסר הבנה מוחלט של המציאות. בדיוק אותם המילים, שום דבר חדש, אמר סגן הנשיא, כמו שטראמפ אומר מהרגע הראשון. אין לו שום דבר נגד פתרון של שתי המדינות, אם
שני הצדדים יסכימו עליו. אלה בדיוק המילים, מילה במילה, מה שאמר כרגע סגנו פנס. חברי הכנסת של מרץ ושל מפלגת העבודה, כפי שאמרתי, בוחן מציאות אפס, או רמייה, או חוסר ידע מינימלי והבנה של השפה האנגלית. כן, אני רוצה באמת לצרף אותך, סלימן, איך מגיבים לדברים בעולם הערבי? טוב, תשמעי, כל היום הזה הוא יום קשה מבחינת הפלסטינים, אבל ממש, כאילו, אבו מאזן עשה את המסע שלו למעשה באירופה, בבריסל, על מנת להיפגש עם שרי החוץ של האיחוד האירופאי, ולשכנע אותם בעמדה הפלסטינית כנגד התיווך האמריקאי, לקבל את זה, ולמעשה להכיר במדינה, להכריז, כתגובה על ההכרזה של טראמפ להכיר במדינת בירושלים כבירתה של מדינת המדינה הפלסטינית. מבחינתו, מבחינת אבו מאזן, זה רק מראה שבעצם בשנה הבאה לא יהיה אפילו יום אחד שהם יכולים לרשום הצלחה, לרשום ממש הצלחה נגד ישראל, והדבר הזה בגלל ההנהגה של הבית הלבן, בגלל הנשיא, סגן הנשיא ובגלל הנשיא. מבחינת אבו מאזן, למעשה הצליח עכשיו לשכנע חלק מהאירופאים להכריז על מדינה פלסטינית, וגם לקבל את העמדה הפלסטינית בעתיד, ולנסות ליצור איזה מומנט כזה שיכול בעצם לשנות את העמדה. ואם באמת אנחנו מדברים על הסכם השלום, אז פנס הזכיר בנאומו גם את המלך עבדאללה ואת הסיסי שאיתם הוא נפגש כדי לנסות לקדם תהליכים במזרח התיכון. תשמעי, הוא נפגש איתם והם קיבלו אותו, אבל גם בירדן וגם במצרים יש אופוזיציה, והם לא בדיוק מקבלים את העמדה של הממשל, בעצם של כן, אבל סלימן, האופוזיציה לא קובעת. מה שחשוב הוא שההנהגה בירדן ובמצרים נפגשת עם פנס, אחרי מה שהם הציעו על ירושלים. כלומר, יש פה הסכמה בשתיקה, גם של ירדן וגם של מצרים, שאכן ירושלים היא בירתו של עם ישראל. כן, אבל זה דבר מדהים. אבל זו הצלחה מדינית כבירה שאנשים מתעלמים ממנה. לכן הביקור נדחה כל כך הרבה זמן. כל עוד הפלסטינים. יש פה הצלחה אדירה. כן, אני רוצה באמת לצרף את חבר הכנסת אוחנה. רגע, אני רוצה להעיר עוד עניין אחד. כן. אנחנו צריכים לזכור את הלעג של השמאל על המדיניות של נתניהו, כולל אימות עם אובמה, על עניין איראן, על כל הנושא של המסע ומתן עם הפלשטינים. כן. כל העמדות הבסיסיות שנתניהו מציג מהרגע שהוא נבחר, אמרו, הוא הולך במתכונת של אימות, וזה יערוס לגמרי את היחסים עם ארצות הברית. מעולם, מאז הקמתה של מדינת ישראל, יחסי ישראל ארצות הברית לא הגיעו לשיא כזה, הייתי אומר, אידיליה כזאת, כן. כמו שבא הדבר לידי ביטוי בנאום הנשגב הזה של טראמפ. אני באמת רוצה לשאול את חבר הכנסת אוחנה, האם אתה חושב שהדחיקה הזאת של הפלסטינים היא זאת שתביא אותם בעצם לשאת ולתת, לשבת לשולחן המסע ומתן? אולי המתודיקה הזאת תצלח? תראי, קודם כל צריך להדגיש, הרעיון המכונה בתור פתרון שתי המדינות, איננו מקובל לא רק עלינו, על מחנה הימין, אני חושב שאיננו מקובל על רוב הציבור הישראלי, וראינו באמת מיעוט של נציגי הציבור שעומדים ומוחאים כפיים לרעיון שתי המדינות, כבר ראינו שם, כבר ראינו לאן זה מביא אותנו, לא רק שזה לא מקרב את השלום, זה מקרב את שפיכות הדמים ואת האלימות. אז על מסע ומתן על זה אין ולא יהיה גם, לפחות ככל שאנחנו בשלטון וככל שאנחנו מחליטים. אבל בהחלט אנחנו כן רואים צורך ללמוד לחיות כאן יחד, כי אנחנו חיים כאן יחד, הם לא נעלמים, הם לא הולכים לשום מקום, אנחנו לא הולכים לשום מקום. כן. אני חושב שיש מה לעשות, בעיקר שיתופי פעולה כלכליים, כשאני מסתכל באזורי התעשייה ביהודה ושומרון, מה אנחנו רואים שם? יהודים וערבים עובדים יחד, אוכלים יחד, חיים יחד, במקום להרוג זה את זה. נכון. אלה דברים שאנחנו צריכים לקדם, לפתח, אני מקווה ששותפינו האמריקאים גם יועילו בעניין הזה. כן, אני רוצה לגעת בעוד נושא שאליו התייחס סגן הנשיא פנס בנאומו, את העובדה של העם היהודי יש זכות היסטורית, זכות אבות על ארץ ישראל. Your story inspired my forebears to create what our 16th president called a new birth of freedom. And down through the generations, the American people became fierce advocates of the Jewish people's aspiration to return to the land of your forefathers. To claim your own new birth of freedom in your beloved homeland. The Jewish people held fast to a promise through all the ages, written so long ago, that even if you'd been banished to the most distant land under the heavens, from there he would gather and bring you back to the land which your fathers possessed. Yeah.
כן, באמת מרגש לשמוע את הדברים האלה. מאחורי המילים האלה, רק שנייה, מאחורי המילים הללו של פן צריך לזכור, כבר לפני 96 שנים, בשנת תף רש פי בית, 1922, הקונגרס האמריקאי, הוא ולא אחר, הצביע ברוב כמעט מוחלט, מעל 80%, הכרה בזכות ההיסטורית של עם ישראל לחזור כן. לארצו ולכונן שם את מדינתו. כן, הוא גם מזכיר שם את ההיסטוריה המשותפת. הוא אומר שהיהודים והאמריקאים הגיעו מאותו רקע של רדיפה, כסיפור, של חלוציות כסיפור בעצם אמריקאי, באדמה חדשה. כסיפור האמריקאי מתחיל בג'נסיס, זה יציאת מצרים שלהם מכיוון אירופה לארצות הברית. המיתוס המכונן שלהם הוא המיתוס של היהדות. הוא מדבר פה על התגשמות חזון הנביאים. הוא מדבר כמו ציוני, שלצערי הרב, הרבה מאיתנו שנמצאים פה שכחו מזמן לדבר שכחו ככה. שכחו מזמן ולא מתקרבים אפילו למידת האהדה, לרצון האהבה, למידת ההשתייכות שלו עם הציונות, ובעיקר עם היהדות וחזון הנביאים בתנך, ואולי אולי, כל אלה שהסבירו לנו כמה צריכים להריץ את סגן נשיא ארצות הברית, ולא לבקר אותו, ואת נשיא ארצות הברית, ילמדו ואולי קצת יקשיבו, כן, אולי קצת יקדלו מוסר. האתגר הגדול ביותר של הציונות בעת זמננו, ודיברתי על זה גם בנאום ההשבעה שלי, ואני מנסה גם ליישם את זה בכהונתי בכנסת, הוא החיבור לשורשים. החיבור לסיבה שבשמה באנו לכאן מכל מדינות, ממרוקו, מתימן, מפולין, מרוסיה וכולי, כדי לכונן מדינה יהודית. ואני אומר את זה כאדם שאיננו אדם דתי. אבל יש לו כבוד גדול לעבר, להיסטוריה, למסורת של העם שלו. כשאתה פותח את ספר התנך, ואתה מוצא שלמעלה מ-80% מהמקומות שמוזכרים שם כארץ ישראל, נמצאים ביהודה ושומרון, על זה בדיוק הוא מדבר. ולכן אנחנו צריכים לאחוז בשטחי האדמה הללו, לא רק מהטעמים הביטחוניים, ויש גם טעמים ביטחוניים, אלא בהחלט, מכיוון שזו הסיבה שלשמה באנו לכאן. ולא, עם כל הכבוד, להרצליה, אתה יודע, זה פחות ארץ ישראל מאשר יהודה ושומרון. כן, בהחלט נאום היסטורי. חבר הכנסת אמיר אוחנה, תודה רבה לך, תודה רבה סימן השפי, שמעון ריקלין, יורם שפטל.